רק את השטח הזה אנחנו מבקשים לשמור. מכאן, מהגדר הזו, פחות או יותר של, לא יודעת מה זה כאן? מקיפה א', כן. עד לחוכובה שם. מדובר על הצי המרולה כאן, על הקובו, על כל הדברים האלה שבעיניי אנחנו חייבים לפעול מול עיריית באר שבע, מול הוועדה לתכנון ובנייה של באר שבע, מול המועצות האזוריות המחוזיות הארציות, לא חשוב מה. אנחנו חייבים לשמור על המקום הזה, מכיוון שהמקום הזה לא חשוב אך ורק לבאר שבע. המקום הזה חשוב למדינת ישראל, המקום הזה חשוב לעולם. וכשמדברים על משבר אקלים ועל משבר מזון ועל משבר מים ועל כל המשברים האלה, כשמדברים על כל הדברים האלה, כאן המקום לשמור את זה. כאן המקום להקים מרכז מבקרים, מרכז מצוינות לתלמידים ולסטודנטים, להשתמש, לנצל את הידע העצום של פרופסור מזרחי וחוקרים אחרים, לגדל חוקרים, ילדים חוקרים נוספים כאן בבאר שבע, כי מכאן תצא תורה, מכאן תצא החקלאות, מכאן תצא התשובה למשבר האקלים, למשבר המזון ולמשבר המים. ותהיו איתנו בבקשה, תפנו לעיריית באר שבע, לראש העיר, תהיו איתנו, תעזרו לנו, תעזרו לכולם. תודה רבה. היידה. תהיה בריאה. כל הכבוד, תמנה. אני משתדלת. כל הכבוד, תמנה.